האחרונים לגייס עוד תומכים להסכם, שכן חסרים לו מספר קולות כדי לזכות בתמיכת הקונגרס. ובדרום אפריקה, גם שם המתנה לקראת חתימה על הסכם לחוקה חדשה שתשים קץ לשלטון האפרטהייד. 21 מפלגות יחתמו על ההסכם, אך מתנגדות למפלגת אינקאטה של שבט הזולו וקבוצות לבנים מן הימין הקיצוני. מזג האוויר, הלילה התרבו העננים וגשם ירד בצפון הארץ והתפשט גם למרכז. מחר ירדו גשמים מקומיים בצפון הארץ ובמרכזה, בעיקר בשעות הבוקר. מיד לאחר הסרט נביא משדר מיוחד לסיכום משחקי ההכרעה בקדם גביע העולם בכדורגל. המשחקים נערכים בשעה זו. המשך צפייה נעימה. ערב טוב לכם, לילה טוב, בוקר טוב, מה שתרצו. זה היה ערב של הכרעות דרמטיות. 8 נבחרות באירופה זכו בכרטיסי ההשתתפות לטורניר הגמר בשנה הבאה בארצות הברית. 8 המאושרות הערב, איטליה, שווייץ, הולנד, ספרד, רומניה, בלגיה ובולגריה. כן, זו הסנסציה הגדולה הערב, הניצחון של בולגריה בפריס על צרפת. פורטוגל, אנגליה, ווילס, דנמרק וצרפת לא יהיו בטורניר הגמר. ערב טוב אבי רצון. ערב טוב מהר. מה אתה אומר על הערב הזה? זה ערב גדול לכדורגל, מפני שזה ערב שבו עכשיו כולם ילכו ויעשו חשבון, מפני שקרסו בו שיטות ונפלו בו כוכבים. נפלה אנגליה כבר לפני 3 שבועות עם המאמן שלה, הדי מגוחך, גרם טיילור, אבל נפלה השיטה המדהימה הזו של דנמרק עם הלאודרופים שלה, ונפלה כמה שיותר יכאב פה להרבה אנשים צרפתים במדינת ישראל. ג'רארו, כמובן יש חלק גדול בעניין לנו הזה. לנו יש חלק גדול, והבולגרים עכשיו כדאי שהקים, בוקר נכון, איזה בורקס טוב וחם ש... אותו למעשה אנחנו הכנסנו אל התנור והם רק שלפו אותו לפני כשעה בערך. אבי, בסיפור הזה אנחנו פותחים הלילה את המשדר בבית מספר 6, הבית שבו השתתפה נבחרת ישראל. הערב התייצבו בפריס למשחק הנעילה של הבית צרפת ובולגריה. הצרפתים היו זקוקים לטייקו כדי לעלות, אבל אמיל קוסטדינוב שכפל את מבצע אתר והדיח את צרפת. נבחרת צרפת בעצם התייצבה למשחק הזה, אבי, עם שינוי אחד בלבד בהרכב הפותח בהשוואה לאותו הרכב שפתח מול ישראל, פדרוס במקומו של ז'ינולה, וכבר בדקות הראשונות התרנגול של השכונה הגיע עד פריס וגרם שם להפסקת המשחק והחל שם מרדף, הנה תראו, במטרה להחזיר אותו אל הלול. זה קורה גם בפריס, גם בפארק דה פרנס, לא רק בשכונת התקווה, וזו הייתה חוויה מרנינה לכלל הצופים. הם בכל זאת למדו מאיתנו משהו. אין לכם מה להתבייש שם בשכונה. לא, השופט, מוחא כפיים, כולם קיבלו את זה ברוח טובה. עדיין 0-0 בהתמודדות. לא הייתה שם שריקה לאווירה של דידיה דשאן, והכדור עכשיו אצל דשאן. ההגבהה בכיוונו של פאפן, מוריד את זה לאריק קנטונה, וזה אושר היתרון לזכותה של צרפת בדקה ה-32. השילוב בין שני חלוצי החוד של צרפת מניב את שער היתרון, ו-48,000 צופים בפארק דה פרנס כמובן צוהלים אחרי השילוב המוצלח הזה שמביא לצרפת את שער היתרון במשחק. ג'רארו יהיה, המאמן מבקש להפסיק את החגיגות. דשאן, שחקנה של מרסיי, מוצא את פאפן, שחקנה של מילאן, וקנטונה ממנצ'סטר יונייטד, מסיים. כיסוי לקוי שם אבי בהגנה הבולגרית, שמאפשרת לקנטונה. איטיות גם מחרידה בכיסוי הזה, גם של פאפן וגם של קנטונה. ובשלב הזה צרפת עם רגל אחת בארצות הברית.
אבל הבולגרים לא אומרים נואש. לורן בלאן, האיש שמרחיק את הכדור לקרן, וזהו קוסטדינוב שמאזן בנגיחה מצוינת. 4 דקות בלבד חלפו משער היתרון של קנטונה, וקוסטדינוב בנגיחה הזו מחזיר את בולגריה לתמונת המשחק הזה. אמיל קוסטדינוב דווקא בחור לא גבוה, אבל עם ניטור מצוין, מוצא את כדור הקרן שיוצא מרגלו של בלקוב ומנווט אותו לתוך הרשת של ברנאר למה. האמת שהצרפתים מבחינת הסגירה של קוסטדינוב עשו עבודה לא רעה, פשוט הכדור הראשון לא ננגח שם, אני חושב על זה היה ראש. הלם ראש. 1-1 בדקה ה-36. אנחנו עכשיו נמצאים ממש בשלבי הסיום של המשחק הזה. ביציעים כבר חגגו את העלייה הצפויה של צרפת. להזכירכם, טייקו היה מספיק לצרפת. שימו לב על השעון בחלק העליון בצד ימין. פנב שולח את הכדור הזה לקוסטדינוב, הוא עובר את ראש וזה הולך פנימה. איזה שער אדיר! שער כזה שווה השתתפות בטורניר הגמר. אמיל קוסטדינוב עושה מה שעשה ראובן עטר בפארק דה פרנס, כובש שער ניצחון ממש בדקה ה-90. קודם הוא עשה את זה עם הראש, עכשיו עם הרגל, דווקא בעיצומן של התקפות צרפתיות. מן העבר השני באה המתפרצת הזו של קוסטדינוב, ותראו את מישל פלטיני עצוב כמו האלפים האחרים והמיליונים שחזו במשחק הזה בטלוויזיה. פנב, שחקנה של ולנסיה, עם הכדור המצוין הזה לקוסטדינוב, ראש מאחר בתגובה שלו, גם בלאן לא מצליח לבלום את קוסטדינוב, זווית לא נוחה, אבל זהו כדור בלתי ניתן לעצירה. כדור בלתי ניתן לעצירה, אבל תפקידו של בלם אחורי כמו בלאן היה להגיע שנייה אחת קודם. ואני לא רוצה לספר לך מה ראיתי היום במשחק בין איטליה לפורטוגל. אחרי זה תספר לי, נגיע למשחק. איך עושה דבר כזה ברזי? השניות האחרונות ממש של המשחק, בולגריה 2, צרפת 1.